רגע. כן. אז מטרת הרצון לבטל את עצמו בעצם? מטרת הרצון להחיות את עצמו, להשלים את עצמו, לחבר את עצמו, לא, לא לבטל את עצמו, לחבר את עצמו לביטול של עצמו. בסדר. לא, לא, אתה תמיד עם הבסדר שלך, זה לא בסדר, אני בסדר תקן אותך. המטרה היא לא לבטל את הרצון, המטרה היא לחבר את הרצון לאין רצון, שזה יהיה אותה חוויה. בסדר, זה עדיין, זה לא תהיה חוויה, זה לא תהיה חוויה של ביטול רצון ברגע מסוים? לא. זה תהיה חוויה של ביטול רצון ששונה מאין רצון, אבל זה עדיין רצון. אוקיי, טוב, כי זה בעצם הכוח, זה הפרש הפוטנציאלי בזה כל הזמן. הוא מושך לכיוון הזה. אז זה בעצם המטרה של הרצון. המטרה היא שכשאתה רוצה, אתה תהיה גם בחוויה של שלמות, שלא חסר לך את מה שאתה רוצה. וכשאתה רוצה לאכול, אתה תרגיש שלא חסר לך את האוכל, שטוב לך עם הרעב. כן, אבל הלבוש הזה של הרצון כיום, היום איך שאנחנו חווים אותו, איך שאני חווה אותו, כן? כשאתה חווה שאתה רוצה משהו, פירושו זה טוב, זה רע. נכון. אתה לא חווה שניהם טובים ואני גם רוצה. נכון. כי זה, אם זה טובים, גם מה שאני ארצה. נכון. אז אתה תהיה כמו אלוהים, שגם טובים אתה גם רוצה. כאלוהים. אז כרגע הרצון... פינה מה זה להיות אלוהים, שזה גם שניהם טובים ואני גם רוצה את זה ולא את זה. זה פעם מה זה להיות אלוהים, זה דוגמה מה זה להיות אלוהים, שגם הכל טוב לי, וגם אני רוצה את זה יותר מאשר את זה. אז הרצון בעצם